What's your message to Iran in this moment? Don't. פיקוד העורף מפרסם עדכון והתאמה במדיניות ההתגוננות בדקות אלו. החל ממחר בבוקר ובמהלך הימים הקרובים, מערכות החינוך, הקייטנות והטיולים המתוכננים לא יתקיימו. אני אהיה כאן לעדכן אתכם בכל התפתחות ומידע מחדש במידת הצורך, בשקיפות, במהירות ובאחריות. בית הלבן הודיע שביידן יקצר את החופשה, חופשת סוף השבוע שלו. אני יודע שגם אתם, אזרחי ישראל, שומרים על קור רוח. איראן שגרה כלי טייס בלתי מוישים משטחה לעבר שטח מדינת ישראל. אנחנו פועלים בשיתוף פעולה הדוק עם ארצות הברית והשותפים שלנו במרחב, ואני יעלה פה לעדכן בכל דבר שישתנה. בשעה הקרובה אני אופיע כאן שוב ועדכן אתכם בכל ההתפתחויות. מרבית האיומים יורטו, האירוע עדיין מתנהל. אני אמשיך לעדכן אתכם מפה בכל התפתחות מבצעית.